אחרי השידור בשבוע שעבר קיבלתי מכתב מאמא נרגשת שסיפרה שלפני שנה בדיוק הבן שלה, נחמיה בן ציון שמו, ואשתו הצעירה ברחו מקהילת לב טהור. האם חילונית, הבן חוזר בתשובה, הוא הפך לחבר בכת החרדית בקנדה, התחתן עם אשתו, ילדה בת 16, ואחרי שהאישה נכנסה להיריון, החל נחמיה לשאול את עצמו שאלות קשות ושאלות מיותרות מבחינת הקהילה. הוא למשל שאל, למה מוצאים ילדים מההורים שלהם ומוסרים אותם לאנשים אחרים? בשלב הזה הכריז עליו האדמו"ר כעל חולה נפש, חולה ב-BPD, וניסה לכפות גירושים בין בני הזוג. נחמיה הבין שהוא צריך לעזוב, שהאדמה בוערת. בהדרכה טלפונית צמודה שלהם, פסיכולוגית במקצועה, הם החליטו לילה אחד לברוח מהקהילה, להציל את הנישואים, להציל את החיים שלהם. הבריחה, מספרת האם, התרחשה כמו במבצע צבאי. אף אחד מחברי הכת לא ידע. השניים ברחו בלילה, לוקחים איתם רק מעט בגדים וממהרים ישר לשדה התעופה, אל החופש מהסיוט שפקד אותם. שלום, ערב טוב. בשבוע שעבר הבאנו את סיפורו הנוגע ללב של אריה לבר, שבגיל 14.5 ננטש על ידי אמא שלו, חברה קנאית בקהילת לב טהור שבקנדה. עדויות קשות שהבאנו כאן תיארו מה מתרחש בכת הקיצונית ביותר בעולם החרדי, שזה כולל בין היתר התעללויות פיזיות ונפשיות, נישואי קטינים, הוצאת ילדים מבתיהם ושליחתם לחינוך מחדש ועוד. אריה הנער שמרד בקהילה נשלח לארץ. הוא חי כאן לבדו. אמא שלו כתבה לו שהיא מנתקת איתו את היחסים כי הוא רשע וכופר. 7 שנים הוא לא שמע ממנה אף מילה. לפני חודש נסע אריה יחד עם 2 תחקירנים שלנו לקנדה כדי לפגוש את אמו ועוד 2 אחים קטנים שיש לו שם, וגם להתעמת עם מנהיג הקהילה, האדמו"ר שלמה הלברנץ. במרכז הפרק השני בסדרה שנשדר הערב מתרחש המפגש הדרמטי בין האם לבנה. הוא חילוני גמור, חייל משוחרר שמבקש לחדש את היחסים עם אמא שלו. היא חרדית פנאטית בכת שרוב העולם החרדי מסתייג מהקיצוניות שלה, הייתי אומר אפילו סולד מהקיצוניות שלה. איך יראה המפגש הזה בין עולמות כל כך שונים? כתבתם של רונן ברטן ואוהד כהן. לאריה, מכיוון שלדאבוני הרב אינך מוכן לקבל, ולא רק שאתה רשע ואומרים לך שאפשר להוכיח את אמיתות התורה, אלא נוח לך להישאר במה שבא לך, ולכן אני מנתקת איתך את הקשר. כמה שנים לא ראית אותה? 7 שנים. היית רוצה לנסוע לשם? הייתי רוצה לנסוע לשם. שאני עכשיו עושה את הטיסה הזאת, זה כאילו בדיוק מה שעשיתי כשהגעתי לשם לפני 7 שנים. זה כאילו חוזר על עצמו עוד פעם מחדש. באיזשהו מקום אני חייב לסגור את המעגל הזה כדי להמשיך הלאה בחיים. אני אגיע לשם, אני אעשה מה שאני יכול. בעצם פותח להם פתח, שידעו שאני לא שכחתי אותם, שאני נמצא כאן. מה שיקרה אחרי זה כבר לא תלוי בי, והמעגל ייסגר איכשהו לטוב או לרע, אבל המעגל ייסגר. בשעת לילה מאוחרת נוחת אריה לבר בשדה התעופה של מונטריאול בקנדה. המקום אותו מקום, השעה אותה שעה, אבל הכל השתנה בחייו ב7 השנים מאז נחת כאן לראשונה. אז היה ילד חרדי בן 14 שבא עם אמא שלו לחפש חיים חדשים בקהילה החרדית הקיצונית ביותר בעולם היהודי. היום הוא חייל משוחרר, חילוני גמור, בחור שמשפחתו הוציאה אותו מתוכה. 4 פעמים ניסה להתאבד אחרי שאמו כתבה לו מכתב בו הודיע שהוא רשע בעיניה והיא לא רוצה איתו כל קשר. מאז לא ראה אותה ולא דיבר איתה. המקום הזה טראומטי עבורו. זה היה בשעה הזאת בדיוק. עכשיו שאני חושב על זה. כן? כן, הנה, עכשיו בערך 12. וזה היה ב-12 גם בערך. הגיע בן אדם עם מכונית, יש להם איזה אחד מהקהילה שזה פחות או יותר התפקיד שלו,
שהוא לוקח את האנשים שמגיעים והולכים, ומשם הוא אוסף אותנו. אריה נכנס לרכב יחד עם רונן ברטן ואוהד כהן, אנשי צוות התוכנית שמלווים אותו במסע שלו. להזכירכם, קהילת לב טהור בה נמצאת אמא של אריה, שוכנת בעיירה סנט אגת, מרחק של 100 קילומטרים ממונטריאול. עיירת נופש קטנה וציורית שבקרחת יער צדדית שלה התמקמה הקהילה. כמה רחובות זעירים, 250 נפשות לערך, מכונסים סביב האיש הזה שקורא לעצמו האדמו"ר מרימינוב, הרב שלמה הלברנץ, אבל נולד בישראל לזוג קיבוצניקים לשעבר תחת השם ארז אלברנס. ברבות הימים חזר בתשובה, הפך למנהיג קהילה סגורה וחרדית ביותר. עדויות מפורטות שנמסרו במשטרה אומרות כי בקהילה הזו מונהגים עונשי גוף אכזריים, נישואי קטינים, חרמות והתעללויות פיזיות ונפשיות. לפני המסע נודע לאריה כי אחיו יוחנן, נער בן 18 בלבד, נשוי לביתו של הלברנץ, ובגילו הצעיר יש לו כבר 2 ילדים. עכשיו, בנסיעה הארוכה הוא מוצף ברגשות מנוגדים, געגועים, כעס, שנאה, תקווה. אני צריך לבוא לשם מתוך אהבה ולא מתוך כעס. כי אם אני אראה להם כעס, אז הם יחזירו לי כעס, ואני לא אעשה את מה שהם הראו לי. הם הראו לי כעס ושנאה, ואם אני אבוא מאותו מקום, אז לא יצא לי מזה שום דבר, ולא יצא לאף אחד מזה כלום. בבוקר של הבחורת, בשעה מוקדמת מאוד, אריה מתכונן לצאת לפגישה עם אמא שלו. התוכנית היא להגיע מוקדם מאוד בבוקר, בשעה שכל הגברים יהיו בתפילה, ואז הוא יוכל אולי למצוא את אמא לבדה בבית ולדבר איתה. מודע לקושי לצלם בתוך מתחם הקהילה, הוא עוטה על עצמו מצלמה נסתרת. תגיד, לא מוזר לך ללכת למסתרת? לא. תשמע, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אבל עצם רעיון. בסדר. מוזר? ברור שזה מוזר. זאת הנסתרת. זה, אתה יודע? זה זאתי? כן, זה כאילו. רק כי תראה אותי כבר היא תלחץ, זה בטוח. לכן אני חושב שבשלב הזה כדאי שאני אכנס לבד. אבל אתם צריכים להיות אתה יודע, בעמדת... נראה לך שיהיה משהו? אי אפשר לדעת. אני לא הייתי שם הרבה זמן, אני לא יודע לאיזה רמות טירוף הם הגיעו כבר. צריך להכין את עצמנו לכל דבר. זה יתאים הדבר הזה. נראה לי. אתה לחוץ? לא. אתה נראה לחוץ. לא לחוץ, אני במתח. לא... בן הולך לפגוש את האמא שנטשה אותו, שאותה לא ראה 7 שנים כשהוא מצויד בחולצה עם מצלמה נסתרת. ואין כמו העובדה הזו כדי להמחיש את האמביוולנטיות של המפגש הזה. אריה מתגעגע לאמא שלו. הוא רוצה מאוד לראות אותה, להחזיר אותה לארץ. אבל יש לו משימה לא פחות חשובה, לתעד מה קורה בקהילת לב טהור. וואי, איזה ערפל. אריה מגיע למתחם הכת ופוגש את בן האדמו"ר נחמן. הוא מבקש ממנו להגיד לו איפה אמא שלו גרה היום, אבל נחמן חושש לשתף פעולה. דווקא בגלל התפקיד שלי, אני לא רוצה להסתבך. להסתבך במה? בזה שבן הולך לראות את אמא שלו? אחרי התפקיד, יגידו לי, למה אם היא לא תוצבת... מי יגיד לך? היא בעצמה, הייתי חסר לה גם. אני סך הכל מבקש ללכת ולדבר איתה, ואם אתם לא רוצים להביא לי אותה, תביאו לי את יוחנן, תביאו לי את יהושע, את האחים שלי. בוא לי לדבר איתו. בוא נשמע מה יוחנן אומר לי. אתה לא דיברת איתו. את מי ראיתי? תראית את יוחנן. מי זה יוחנן? הוא עבר בידך, ועושה לך ככה. דיברת איתו. מי? אריה המום. אחיו הצעיר, הילד שגדל איתו, שליווה אותו כל ילדותו, עבר על פניו, הוא אפילו לא זיהה אותו? תגיד, תקרא לו רגע, אני רוצה לראות מי זה. לא ראיתי אותו, אתה חושב שאני יודע, שאני מזהה? הוא בא בפניך, עשה לך ככה, ענית לו ככה. הוא לא יודע שזה אני. חשבתי שאתה לא רוצה לדבר איתו. הוא לא... אוקיי, אז אני יכול שוב... הוא בבית מדרש עכשיו. אתה יכול לקרוא לו שנייה? אריה מחכה בתקווה שיקראו לאח שלו, אבל אז קורה דבר גדול אפילו יותר.
מתוך הערפל הכבד מגיע חסיד עם טלפון ביד. אמא של אריה על הקו. שיחה ראשונה אחרי נתק של 7 שנים. הלו, אמא? מה נשמע? יופי, אני נמצא פה בשכונה שלכם, אני רוצה לראות אותך. אני רוצה לדבר איתך. לדבר איתך, את אמא שלי. בואי נדבר על זה. בואי נדבר על זה, את אמא שלי. נכון? רגע, את מסכימה שאת אמא שלי? רונן ואוהד מהצוות שלנו מאזינים מהצד לשיחה. את אמא של אריה הם לא שומעים, אבל מדברי הבן מתברר שהשיחה לא מתנהלת בכיוון הרצוי. האם לא רצה לפגוש אותו. היא מאשימה אותו שדיבר נגד האדמו"ר הנערץ עליה. הוא לקח אותך ממני. מי לקח אותך? בואי נדבר על זה. את לא רוצה? אז בעצם את בתור אמא, את אומרת לי שאת לא רוצה לראות אותי. ואני נולדתי ממך, נכון? נכון? את מתביישת בזה? בזה שאני נולדתי ממך? כן. כן, את מתביישת בזה? בסוף כן. בצורה שאני מתנהג עכשיו, אז למה ניתקתי איתי את הקשר לפני 7 שנים כבר? כן. וכשאת חזרת בתשובה, אז אמא שלך נתקעה איתך את הקשר? נכון, אז למה כשאני... תקשיבי, אני באתי במיוחד מישראל בשבילך, כי את אמא שלי. אני רק רוצה לראות אותך, זה הכל. לא מבקש יותר מזה. את לא מוכרחה לדבר, אני רק רוצה לראות אותך. תני לי את זה בתור מחווה אחרונה של אמא לבן שלה. אני רק רוצה לראות אותך, אל תדברי. אני רק רוצה לראות אותך, לראות את הפנים שלך. לא, את אמא שלי וזה הדבר היחיד שאני מבקש. מה זה יעזור? אני חושב עלייך כל הזמן. אני כל הזמן חושב עלייך כי אני הבן שלך, אני חולם עלייך, ואני רוצה לראות את הפנים שלך אחרי 7 שנים. ככל שהשיחה נמשכת, היא נעשית יותר ויותר קשה. קורעת לב ממש. אני רוצה לראות אותך כי את אמא שלי. את חייבת להבין את זה. את לא צריכה להתעמק בזה. את אמא שלי, אני הבן שלך, והבן שלך רוצה לראות את האמא שלו. זהו, זה כל מה שהוא רוצה. הביא לי לפחות את יוחנן ויהושע לפה, אני רוצה לראות אותם. תראי לי את האחיינים שלא ידעתי שהם קיימים. אני רוצה לראות אותם. הם משפחה שלי, הם משפחה שלי. אתם המשפחה שלי. ולא משנה איפה אני אהיה, ולא משנה איפה את תהיי. לא משנה מה הדרך שלך, לא משנה מה הדרך שלי. אנחנו משפחה. מזה אף אחד לא יכול להתחמק. תני לי את זה כמחווה על השנים הכן טובות שהיו לנו ביחד. עד שהגעת לפה, אז אני הייתי איתך כל הזמן. קשה לשמוע את השיחה הזו. היא נמשכת כמעט 15 שעה ואריה ממש מתחנן בפני אמא שלו, בעוד שהיא נותרת קרה ונחושה. היא לא רוצה לפגוש אותו. רק כאשר היא מבינה שהבן שלה לא ילך מפה בלי לפגוש בה, היא נעתרת לבקשה. היא אמרה לי לבוא, היא רוצה להגיד לי מה היא חושבת. אני אבוא. יש? כן. כן? כן. כשאריה מדבר עם אמא שלו, מתבונן בו כל העת בחור צעיר מהצד. זהו יוחנן, אחיו הצעיר. אריה הזדעזע כששמע בארץ שחיתנו את יוחנן ושיש לו כבר ילדים, וזו אחת הסיבות שרצה לצאת למסע הזה. פעם היו שני האחים האלה קרובים מאוד. עכשיו מתבונן בו יוחנן מרחוק, מקשיב לשיחה, אבל לא מזדהה. רק בסיומה, כשאריה ממהר אל בית האם, יוחנן מתקרב אליו. לא הכרתי אותך. עברנו פה, לא הכרתי אותך. אני לא זוכר מי אתה. אני יוחנן. אני עברתי פה לישיבה, לא זוכר, לא... אני יודע, גם אני לא הכרתי אותך. עכשיו אני מתחיל להכיר. גודלים, אה? גודלים, משתנים. איך אתה מרגיש? בסדר. איך עבר השיחה? בסדר. מה אתה עושה עכשיו? מה אתה עושה עכשיו? אני עכשיו גמרתי שחרית, אני
אני בלימודים. אתה יכול לבוא איתי לאמא, אולי נדבר ביחד? אתה רוצה לדבר ביחד? אולי נדבר ביחד. נדבר קצת ביחד, בסדר? בסדר. גם הייתי רוצה לראות את הילדים שלך. האחיינים שלי, אתה יודע. כן, בטח. הקטנה היא גם מפחדת ממני, אתה יודע? למה היא מפחדת? אין לי מושג, היא רגישה עד הסוף. כן? מאוד רגישה. אז אתה רוצה נעשה סיבוב? נלך נשב קצת עם אמא ונראה את הילדים שלך ואז נלך? אתה רוצה ללכת עם האוטו? אתה רוצה היא גרה פה, כאילו... כן. אתה רוצה ללכת ברגל? כן, אני רוצה לדבר. איך הילדים, בסדר? ברוך השם, מסמכים לי, מסמכים אותי. מסמכים אותך? לי לך דבר, אני באתי לפה שבור ורצוץ, לגמרי מכל החיים, אתה יודע. כן. היה לי משפחה עם ילדים, זו הייתה הנחמה היחידה שלי, מה אני יכול להגיד? תראה, כעס זה דבר שנשאר לכל החיים, אבל זה גם הורס אותך. ואני גם רציתי לבוא לפה גם כדי להשתחרר מהכעסים האלה, אתה מבין? אני רציתי לבוא לפה כדי, אתה יודע, לסגור את המעגל. כן. ואני חושב שבאיזשהו מקום גם אמא הייתה רוצה את זה, אפילו שהיא לא תגיד את זה. והגעתי לפה במיוחד כדי להשתחרר מכל זה. זה קשה, זה קשה. נכנסתי לבית ויש לך את הפתח ואחרי זה אתה יורד במדרגות למטה. רוצה לבוא ביחד. נכנסתי והיא מסתכלת עליי ואני רואה שהיא לא אומרת לי כלום. רציתי לבוא ביחד, נדבר וזהו. אני רואה שהוא גדל, אני לא מזהה אותו. אמרתי לה, אפשר לבוא לבית? אמרה לי, כן. נכנסנו לבית, אז אנחנו עומדים אחד מול השני. זהו, טוב, נשאר קצת. היא פשוט הלכה והתיישבה על ה... לא לחיצת יד, כלום, 7 שנים. כלום, שום דבר. פשוט הלכה והתיישבה, שאלתי אותה, אני יכול לשבת? היא אמרה לי, כן, תשב. ואז התחלנו את כל הדיבורים בינינו. את האמנת שאני אגיע לפה? חשבתי שאולי יבוא יום פתאום אתה תבוא. חשבת שאני יודע לפני זה? ידעת שאני לא יודע לפני זה. ידעתי שלא. האם ושני בניה מתיישבים לדבר. ברקע הטלפון לא מפסיק לצלצל. הקהילה הקטנה נסערת מהביקור הלא צפוי, וכולם רוצים לדעת מה מתרחש שם בתוך בית המשפחה. איך מתנהלת שיחה אחרי נתק כל כך ארוך? בדקות הראשונות האם יושבת בצד ומתבצרת בשתיקתה, ואת המבוכה שוברים שני בניה, החרדי והחילוני, שמנסים לגשש את דרכם אחד אל השני. מה אתה מרגיש עכשיו שאתה רואה אותי כזה הרבה זמן? רגשים. זה קשה? כן. אתה מזהה אותי? עכשיו אני מזהה, כן. קשה לזאת, כן. משתנים. אז אתה בעצם עכשיו נקרא חתן של הרבי, כאילו. נכון בדיוק. אתה שמח על זה? בטח, למה? זה זכות, כאילו? זה זכות, זה נקרא את זה, זכות, כן. איך הבת שלו? איך אשתך? מקסימה. כן? מקסימה. בת כמה היא? היא באותו גיל שלי. היא קצת יותר גדולה ממני. היא בשבט ואני בניסן. יש לו בני כמה ילדים? מה? הילדים שלך בני כמה הם? הילדים שלי, אני בן 16 התחתנתי, אז מנחמל, יש לי מנחמל ושנה בלה. אז מנחמל בערך, נגיד, 2 בסובן. מה? יואן הרב. כן, בגיל שנה ו3, והבת שלי נולדה לפני 3 חודשים. בן שנה ו13? ובן כמה אתה עכשיו? 18? אני בן 18, קצת יותר, 18 וחצי, קצת יותר. יוחנן אומר שהוא התחתן בגיל 16.
אריה חושד שאחיו התחתן הרבה לפני, נישואי ילדים אופייניים לכת הזו, ויוחנן חש צורך להצטדק. הדרך שלנו, וכמו שהסבירו לי, וכמו שאני רציתי בעצמי, היא להתחתן, אני אוהב, זה יותר אפשרי בשבילנו להתחתן בגיל מוקדם, לבנות חיים מוקדמים וכל זה. בוא נגיד שהתחתנתי בסדר, בגיל 16, יש לי כבר ברוך השם שני ילדים, אבל אני לא חושב שעשיתי איזו עבירה גדולה בזה. אריה מקשיב ליוחנן, אבל כל מעייניו נתונים לאמו. כשהוא רואה שהיא לא תדבר מיוזמתה, הוא מעלה הילוך ואומר משהו שיגרום לה סוף סוף לדבר. אומרים שאין כמו רגש של אמא, אז איך אמא יכולה יום אחד לשלוח לי מכתב, שבמכתב כתוב רק דברים רעים, וזהו, לסיים את הקשר עם הבן שלה. אמא חולקת את הרגש שלה והולכת לפי השכל ולפי דרך התורה, זה מה שקורה. זה לא לפי השכל, זה לפי דרך התורה. לפחות תגיד שאתה מאמין בקדוש ברוך הוא, ואתה מאמין ביהדות וזה, מה שהולך אבל בן אדם שאומר כפירה בקדוש ברוך הוא, אתה יודע, אנחנו יהודים ואנחנו... אני כמעט התאבדתי 4 פעמים אחרי זה, וזה בעצם מה שהיא גרמה לי. היא גרמה לי כמעט להתאבד. אם לא יודע, אם עולה לי לראש, תעצור את זה, זהו, אני לא הייתי פה, באמת, אני אומר לך, ברצינות, זה מה שהיה. 4 פעמים. אז בגלל שאני לא מאמין, אז זהו, זה הופך אותי, פתאום אני לא בן אדם, אני לא שום דבר, פתאום ברגע שאני לא מאמין. אנחנו לא אמרנו את זה, אבל אנחנו רוצים שאתה תאמין בקדוש ברוך הוא. אתם רוצים, אני לא יכול... ישראל נשלוף. מה קרה? אמרתי לה שלא טוב. זה כתוב... אני לא יכול להאמין אבל, אני לא יכול להאמין אחרי כל מה שהעברתי, ואתם רק המחשתם לי את זה עוד יותר, שתראו לאן התורה מובילה, לזה שאמא תנתק קשר עם הבן שלה. זה כתוב שצריך להתאחד עם בן אדם שרשע. אני לא רשע, אני מצטער, אני ממש לא רשע. אריה יושב מול אמא שלו, מספר לה שהוא ניסה להתאבד 4 פעמים, והיא לא מתייחסת לזה. במקום זה היא חוזרת ואומרת שהיא חייבת להתנתק ממנו כי הוא אדם רשע, כך כתוב בתורה. אני מודה שזאת אחת השיחות המזעזעות ששמעתי. אריה מספר שלפני החיים בלב טהור, אמא שלו הייתה אם למופת, אם מגוננת, אם אוהבת. והנה עכשיו הסבל שלו לא מזיז לה כלום. אבל אריה צריך להכיר אותו, הוא לא בחור שמרים ידיים. הוא עושה עוד ניסיון. הוא יספר לה שהוא מצא בת זוג, שהוא עומד להתחתן באביב הקרוב, שהוא עומד לבנות בית בישראל. היא אמא יהודייה, לא? אולי זה ישנה משהו בליבה. הפסקה קצרה ונמשיך עם הסיפור. שבע שנים אחרי שאימו החרדית קיצונית נתקה איתו כל קשר, יושב אריה לבר מול האם בביתה שבכת לב טהור בקנדה. אחיו הצעיר והחרדי משתתף גם הוא במפגש. בינתיים השיחה רק מאכזבת. האם קרירה, מסויגת, אבל אריה לא מוותר. הנה המשך הסיפור. אריה תמיד האמין שכשאימא שלו תראה אותו, הגוף יזכור. אימא תדע שהיא אוהבת אותו. עכשיו הוא יושב לפניה ושום דבר מזה לא קורה. בגלל שאני לא מאמין, אז זהו, זה הופך אותי, פתאום אני לא בן אדם, אני לא שום דבר פתאום, ברגע שאני אומר לך שאני לא מאמין. אנחנו לא אמרנו את זה, אבל אנחנו רוצים שאתה תאמין בקדוש ברוך הוא. אתם רוצים, אני לא יכול... ישראל נשלוף.
מה קרה? אמרתי לה שלא טוב. זה כתוב... אני לא יכול להאמין אבל, אני לא יכול להאמין אחרי כל מה שעברתי, ואתם רק המחשתם לי את זה עוד יותר, שתראו לאן התורה מובילה, לזה שאמא תנתק קשר עם הבן שלה. אבל זה כתוב שצריך להתרחק מבן אדם שרשע. אני לא רשע, אני מצטער, אני ממש ממש לא רשע. הלך לקפור זה לא הופך אותי לבן אדם רשע. אני התנדבתי שנתיים במקום לילדים אוטיסטים. אני עזרתי בכל דרך אפשרית לאנשים. אני בצבא הייתי הפסיכולוג של האנשים. כל בן אדם שהיה לו רע, אני ישבתי ודיברתי איתו. האם אומרת לבנה שהוא רשע, כי הוא חילוני, כי הוא כופר. אריה מצידו מצטדק, אני לא רשע, עובדה, אני עוזר לאנשים. השניים מדברים במושגים שונים, בשפות שונות. כך בדיוק נשמע דו-שיח של חרשים. ורק יוחנן, האח הצעיר, מנסה להחזיר את השניים אל האנושי. אתה יודע כמה זמן אחרי שאתה הלכת, האמא של העיניים שלי היו ככה? נכון, כי היא לא באמת רצתה לעשות את זה. כי היא לא הייתה שלמה עם זה. את לא היית שלמה עם זה. זה כאב לה, זה כאב לה. לא היית שלמה עם הניתוק שלי, אני לא... כן הייתה שלמה, אבל זה כאב לה. זה כאב לה שהיא צריכה לעשות ככה לבן שלה. שאלתי אותה, את אוהבת אותי? אז היא כל הזמן ניסתה להתחמק מזה ולהגיד לי, אני לא אוהבת אותך בדרך שלך. לא אמרה לך בעצם בשום צורה שהיא אוהבת אותך? לא. היא התחמקה אמרתי לה, תעני לי בכן ולא. היא כל פעם התחמקה מהשאלה. היא לא הסכימה להגיד לך, כן, אני אוהבת אותך, לא. אבל אני רוצה שתשתנה? לא. לא. היא אמרה, אם היית משתנה, אז זה היה משהו אחר. היא לא ענתה בכן ולא, היא לא ענתה ישירות. היא כל הזמן התחמקה מזה, ושאלתי אותה את זה מלא פעמים. אנחנו רוצים שאתה תאמין. אנחנו רוצים לפחות שאתה תאמין. וגם אמרנו. ואם אני לא אאמין, אז יישאר ככה לתמיד? אתה כן תאמין, תחשוב על עצמך טוב מאוד. לא צריכים לחשוב על גם. אני זוכרת שהיית זורקת את הכיפה והיית אומר, אני אהיה ככה ואני אהיה ככה. והיית אומרת לך, לא, אני אמות אם אתה תהיה ככה. אם מה שהיה טוב לי זה הדרך שלי, אז למה לא נתת לי את הטוב הזה? אבל זה לא טוב. בעינייך, אני מרוסק עד היום. אפילו שיש לי משפחה שאימצה אותי ובניתי את החיים שלי, אני הולך להתחתן, סידרתי את החיים שלי. אבל אני עדיין שבור. אני שבור וזה לא יתרפא אף פעם. זה לא יתרפא, אין, זה בחיים לא יתרפא. ככל שהשיחה נמשכת, מתברר שאין בעצם על מה לדבר. אפילו הזכור החתונה המתקרבת של אריה לא מוציאה מהאם שום רגש. אם אריה לא יהיה מאמין, מבחינתם הוא לא יהיה בכלל. אז להתראות. מחר אני אבוא להגיד שלום לפני שאני הולך. גם כאן יוחנן עושה כל מאמץ להשאיר את אחיו קרוב. בתום הפגישה הוא מזמין אותו לבוא אליו למחרת הביתה כדי לפגוש את אשתו ואת ילדיו. ישר, ימינה? כן. 1575? כן. אוקיי, בסדר. רק בוא, אני אומר לך שוב, אני רוצה שמחר שאנחנו נסכם את הדברים. כן. שגם אם אני אומר לך משהו שלא מוצא חן בעיניך, שנסגור את זה בטוב, שאני אלך לארץ, שאני יודע ש... אל תדאג, אני לא תכננתי לתרוק עליך את הדלת, לא. לך בטוב. אבל זמן קצר לאחר מכן מתקשר ומבטל את הפגישה. כל עוד אריה חילוני וכופר, אין על מה לדבר. או במילים אחרות, הוא קיבל הוראה מלמעלה. אחרי 7 שנים שלא התראו, אריה עוזב את בית אמו במפח נפש גדול. אתה יודע, היא עשתה לי טובה בכלל שהיא באה לראות אותי, כאילו. זאת לא היא כבר, היא השתנתה לגמרי. איך זה מרגיש? מרגיש נורא. לא, אין משהו אחר להגיד על זה. זה גם רק אומר לי עד כמה הכת שינתה לה את החיים, כאילו, את כל הנקודת מחשבה שלה. כי זה לא טבעי שאימא נורמלית, שהבן שלה היה איתה כל הזמן, בן בכור שלה, תגיד לו כזה דבר. זה לא טבעי. זה רק מראה עד כמה הכת שינתה לה את החיים שלה. בערב במלון, עצוב ומכונס בתוך עצמו, אריה כותב 3 מכתבים. מכתבי פרידה לאמא ולאחיו יוחנן, ומכתב כועס לאדמו"ר שלמה אלברנץ.
השכם בבוקר הוא נוסע עם הצוות שלנו לחלק את המכתבים. כתבתי מכתב לאמא שלי ולאח שלי יוחנן. לאח שלי הקטן לא כתבתי, אני גם בספק אם הוא הבין בכלל, הוא לא ממש זוכר אותי. אמא, מבחינתך אני נכשלתי, כיוון שאני לא אדם מאמין. רציתי לומר לך שמבחינתי ומבחינת הסובבים אותי הצלחתי ובגדול. בעוד מספר חודשים אני מתחתן והולך להקים בית לתפארת, בניגוד לבית שאת נמצאת בו, והכת שאת נמצאת בה. באתי לכאן כדי לסגור איתך את המעגל אחרי 7 שנים. במכתב הזה אני סוגר את המעגל. מאחל לך אושר והצלחה ובריאות, שיבוא היום ותצאי משם ויהיו לך חיים נורמליים. ממני אריה, כתבתי גם בסוף מצורפת תמונה שלי, שיהיה לך אם תרצי להיזכר ביום אחד. זה הסגירת מעגל שלי, כן. אמא? אמא? ליד הפתח של הדלת כאילו, יש מין מדרגה כזאת, שמתי שם אותו מכתב. וזהו. לא תחזור לפה יותר? לא. אין למה לחזור. מהבית של אמא הולך אריה לבתים של אחיו והאדמו"ר. הוא רוצה לתת להם מכתב ומתברר שזה לא פשוט. החסידים מונעים ממנו גישה אל הבית שלהם. במשך כל המסע שמר אריה על איפוק, ועכשיו בפעם הראשונה אנחנו רואים אותו מתמלא זעם ומחצין רגשות. אפשר לקרוא ליוחנן? קרא שנייה ליוחנן לעבר, אני רק מביא לו מכתב והולך. זה שטח פרטי. אני רוצה להביא מכתב ליוחנן, זה מה אני רוצה. מכתב אני הולך. לא. זה אח שלי, תקרא לאח שלי. שטח פרטי. תקרא... אני אקרא, זה שטח פרטי. אוקיי, בסדר, זה שטח פרטי, זה אח שלי. טוב, אני... בסדר, תקרא לו, אני רוצה להביא לו מכתב, זהו. טוב, אני... מכתב אני הולך, אז תקרא לו, אני מחכה. תגיד, לרב יש תיבת דואר? יש תיבת דואר לרב? כולם פחדנים, תאמין לי. יוחנן זה אח שלי, בסדר? כן. אז הנה, תקרא לו, אני רוצה להביא לו את המכתב. בלי הקאמרה. אוקיי, הוא שם. הקאמרה שם. לא. תיבת דואר של הרב. תיבת דואר של הרב. אני לא. בסופו של דבר החסידים מרימים ידיים ושולחים את יוחנן החוצה. הוא יוצא אל אחיו, והמפגש בין השניים שובר לב. שניהם מבינים שהסיכוי הקטן שהיה ליחסים ביניהם עבד. מי יודע אם אי פעם ייפגשו שוב. יוחנן מתקרב לאריה ונעמד מולו. החסידים עוקבים מרחוק אחרי השיחה. יוחנן, שכל כך רצה לשמור על הקשר עם אחיו הבכור, יודע עכשיו שכולם מסתכלים עליו. מה הוא יעז להגיד בשיחת הפרידה הזו? הפסקה קצרה ומיד נחזור.
אריה מגיע לבית אחיו כדי לתת לו מכתב פרידה. החסידים לא מניחים לאריה להתקרב, ורק אחרי שהוא מבהיר להם שהוא לא זז מפה, הם מניחים ליוחנן, האח הצעיר, לצאת החוצה. שני האחים עומדים עכשיו אחד מול השני, מנהלים שיחת פרידה, כשהחסידים מסתכלים מרחוק. רק רציתי להביא לך את המכתב. אני הולך מפה. שיהיה לך בהצלחה. שמתי לאמא גם מכתב, אני לא יודע איפה היא. פעם הבאה. פתחתי שנייה, הנחתי את זה שם על ה... יש כזה סטנד כזה שם, הנחתי את זה והלכתי. אוקיי, בסדר. בסדר? את זה תביא לזה? בסדר. בסדר? אוקיי. יאללה. בסדר. שיהיה המון בהצלחה. אמן. ויהיה בסדר. אמן. כן, בסדר. להתראות. נשאר רק המכתב לאדמו"ר. ברור לאריה שהוא לא יפגוש אותו פנים אל פנים, אבל הוא לפחות רוצה שימסרו לו את המכתב. אלא שהחסידים לא מוכנים לעזור. רוזנר לא רוצה. אוקיי. אפשר לשים לו את זה ליד הדלת? הוא לא עונה. אני הולך לשים את זה ליד הדלת. תקשיב רגע, איך אני מעביר לו את זה? וואו. תקשיב, בוא אני אגיד לך משהו. לא, אתה שתביאים. תקשיב, אתה יודע שהרב שלכם, אתה יודע שהרב שלכם זה משפחה שלי? אתה יודע, חכה, עצור שנייה. תקשיב. הנה, נו, תסגור את המצלמה, רונן. חכה רגע, אבל חכה. הנה, רונן, תוריד את המצלמה. איך אני מעביר לו את זה? זה מקום פרטי, אני... רוזנר ראה פה לפני שנייה, הוא לא מדבר איתנו. תקשיב, אני אגיד לך משהו, וגם תמסור לו את זה. יבוא היום ואתם תשלמו על כל מה שאתם עושים. תמסור לו את זה גם לרב שלך. תמסור לשלמה את זה. טוב. ישר. מגע הרוב גובר על המכה. מה יש? שאלה מהצלחה. יאללה. המכתבים נמסרו ליעדם. המסע תם, אבל בטח לא נשלם. אריה, שהיה על סף דמעות בחלוקת המכתבים, מנסה לאסוף את עצמו, להתבדח, להיות אופטימי אפילו עכשיו. הוא מרגיש באמת שאני חי בסרט. בחיים לא חלמתי שאני אגיע לפה ככה, אתה יודע, לבקר. מה זה לבקר? תראה, אני פה כאילו. בדיוק איפה שהיה הכל. פשוט חוזר לפה יום אחד. אתה יודע, אבל הפעם אני חוזר לפה... לסגור מעגל, חוזר לפה כבן אדם שונה ויודע מה הוא רוצה. אני מרגיש טוב עם עצמי שעשיתי את זה. מביטים למעלה ונושאים תפילות, כשבינתיים שוכחים שהמשמעות לחיות היא לשאול את השאלות ולענות. אולי זה הזמן שלי עכשיו לשפר את היחסים עם המשפחה המאמצת שלי, שגם ככה הם יחסים מעולים, אבל עכשיו אני יכול לקבל סופית את זה שזאת המשפחה שלי וזהו, כאילו, כי הם עבודים לדעתי כבר, אז... אריה חזר הביתה, עצוב אבל שלם עם עצמו. הוא השתחרר מהצבא ממש עכשיו, מצא עבודה, והתחיל לכתוב ספר בו הוא יספר על חייו בקהילת לב טהור. לא הכל שחור, זה השם שהוא רוצה לקרוא לספר שלו. אריה חבר לנפגעים אחרים של הכת, ויחד הם ממשיכים ללחוץ על משטרת ישראל להעביר לקנדה תלונות ועדויות שנגבו כאן ולדרוש פעולה נגד הכת. המשטרה מצידה אומרת לנו, גם השבוע, התקשרנו אליה שוב, כי היא שבה ומדגישה שכל חומרי החקירה הועברו כבר לרשויות הקנדיות ומטופלים במסגרת שיתוף הפעולה בין רשויות האכיפה בישראל ובקנדה. אנחנו נמתין בסבלנות לטיפול המשטרתי בפרשה ואף נעקוב אחריו. אריה לבר עצמו יעלה ברגעים אלה לענות לשאלות שלכם ולתגובות שלכם בדף הפייסבוק שלנו, פנים אמיתיות עם אמנון לוי בעברית.
באשר ללב טהור, כזכור הם שלחו לנו תגובה שמכחישה את הטענות נגדם, ואנחנו העלינו את התגובה המלאה לדף הפייסבוק שלנו והיא עדיין שם. הערב הם שולחים תגובה חדשה שמתייחסת לנחמיה בן ציון, אותו הזכרנו ממש בתחילת התוכנית. הם אומרים כך, לגבי עזיבת בני הזוג, נחמיה ואשתו הכוונה, יש לציין שקהילת לב טהור לא הייתה המסגרת הראשונה ממנה נפלט נחמיה, הוא פשוט לא הסתדר בשום מסגרת, והדבר החל לחזור על עצמו בביתו החדש, כשהקורבן הראשוני הייתה אשתו הטריה. הוא החליט לעזוב את הקהילה, וכתוצאה מהתנהגותו, אשתו קמה והלכה לבית אמה, ואמרה לה שאם הוא מתעקש ללכת, שייתן לה גט. נחמיה הפך לחיה מבוהלת ומסוכנת, אך התחרט וביקש להישאר בקהילה. חברי הנהלה הסכימו להשאירו בקהילה, אך כתנאי הוא התבקש לתת גט לאשתו. לגבי אבחונו כסובל ממחלת נפש, BPD, הם אומרים, נחמיה עצמו סיפר שהוא חושב שלפי הסימפטומים וכפי שהוא מכיר את עצמו, הוא מצא את ההגדרה הרפואית לבעייתו ונקב בשם BPD. אין לנו הסמכה רפואית, אך לדעתנו לא טעה בהגדרת עצמו. זו התגובה במלואה נמצאת באתר לב טהור. עד כאן פרשת לב טהור. בשבוע הבא, עולם אחר לחלוטין, עולם הפשע. בפעם הראשונה בטלוויזיה, למיטב ידיעתי, מתראיינים קופים שמתוודים על פעילותם הפלילית. בלשון העבריינים, קוף הוא אדם שנוטל על עצמו עבירות של בכיר בעולם הפשע, של אדם אחר, והולך במקום העבריין לכלא. הקופים הם בדרך כלל אנשים שנקלעו לקשיים כלכליים, למצוקה קשה, לחובות, ולא נותרה להם שום ברירה, אלא לקחת על עצמם פשעים של